שלום לכולם, מדבר ברק מפורטל טכנאי מחשבים. היום נלמד טריק נחמד, איך מוצאים כונן תקליטורים צורב DVD בעזרת סיכה יחסית ארוכה. אם כונן תקליטורים נתקע לכם ואין לכם דרך להוציא ואתם לוחצים על הלחצן הזה ופשוט הכונן לא יוצא בגלל שדיסק נתקע בפנים, יש דרך וטריק להוציא את הדיסק. איך עושים את זה? שימו לב שלכל כונן תקליטורים יש חור. בכונן הזה, החור בצד שמאל, בכונן הזה, נוטה קצת לכאן, לימינה, לוקח את הסיכה, מכניס את הסיכה לכאן, זה לא משנה אם יש מתח חשמלי או אין, כי אנחנו לא משתמשים בכפתור הזה, לוקח את הסיכה, מכניס לחור, רואים? ולוחץ. שימו לב שהכונן נשלף. כאן אנחנו יכולים להוציא את הדיסק התקוע ומחזירים בחזרה. נעשה לכם גם הדגמה לכונן הזה. לוקח את הסיכה, מכניס לכאן, לתוך החור, ופשוט לוחץ קצת, שימו לב, הכונן נפתח לי, וזה הכל. קל, פשוט, מהיר, לוקחים סיכה, מכניסים לתוך החור, וזה הכל. בלי מתח חשמלי, בלי הרבה בלגן, זה הכל. מקווה שנהנתם מהסרטון, לחצו כאן על להירשם למעלה או על סאבסקרייב ותירשמו לערוץ ותקבלו סרטונים מדריכים במחשבים בחינם לתיבת הדואר האלקטרוני שלכם. מקווה שנהנתם, אני איתי ברק מפורטל טכנאי מחשבים, שלום ולהתראות.